לאהוב מחדש. אז יש כאלה שחושבים שהאהבה היא קיימת, וכשהיא מסתיימת, אז היא מסתיימת. ולאהוב מחדש זה בעצם לראות כל פעם את האדם מחדש שמולי, ולאהוב את הדברים הטובים שיש בו. וכשאני אוהב את הדברים הטובים שיש בו ורואה אותם, אז אני מתחיל לאהוב אותו יותר. וכשאני רואה את הדברים שקצת קשים לי בו, כדברים שבאים ללמד אותי להפוך לאדם טוב יותר, אז גם אז אני אוהב אותו יותר, בין אם הדברים הטובים או הדברים הקשים, ובשני המקרים אני אוהב אותו יותר. ומתי אני אוהב בן אדם, תזכרו, כשהוא עושה אותך אדם טוב יותר. זאת אומרת, כשאתם יוצאים אדם מסוים, הוא עושה אתכם טובים יותר, אז אתם מתאהבים בו. אז תיזהרו, אל תהיה מקום שהאדם מולכם יעשה אתכם פחות טובים, ותסתכלו במראה ותגידו, מה קרה?